אני התלבטתי קצת לפני שהגעתי, לא ידעתי בדיוק גם למה אני מגיעה. היה לי וואו, ממש. אני קודם כל בהודיה ענקית על כל מה שהיה כאן. לאט לאט ערן בונה את זה בצורה מדהימה, כל פעם מורידים עוד שכבה ועוד שכבה ומקלפים עוד קצת ועוד קצת ומצמצמים את הפילטרים ומנקים אותם. עד שאתה באמת מגיע לאיזושהי דרגה של חופשיות עם עצמך בכל כך הרבה היבטים ובהרבה מובנים גם אני מרגישה שחזרתי לעצמי. כל מיני כבלים ששמתי על עצמי עם הזמן ועם השנים וכבר שכחתי שהם שם והתרגלתי פשוט לחיות ככה ופתאום הם יורדים ויש איזו תחושה של לחזור הביתה וחופש ומרחב. ואפשרויות נוספות והראש נפתח ולמדתי על עצמי קצת עוד דברים וזה פתח לי כל מיני כיוונים שגם בא לי להמשיך לחקור ולבדוק וזה השאיר טעם של עוד ואני ממליצה בחום.